שלום. זומנתם לבדיקת MRI במכון הדימות במרכז הרפואי שיבא, וחשוב לנו שתרגישו נינוחים ובטוחים. אז לפני הכל, מהי בדיקת MRI? MRI היא סריקה לא פולשנית של האיברים הפנימיים. באמצעות תהודה מגנטית וגלי רדיו, מתקבלת תמונה ברורה של האיברים הנבדקים וכלי הדם. הבדיקה אינה כואבת ואינה מלווה בתופעות לוואי. לחלק מהבדיקות, לצורך שיפור התמונה, יש צורך בהזרקת חומר ניגוד לווריד הנקרא גדוליניום. החומר אינו מזיק וכמעט ללא תופעות לוואי. במקרים נדירים ישנו סיכוי לגרד או פריחה, ובמקרים קיצוניים יכול להופיע קוצר נשימה או דופק מהיר. אך אל דאגה, במידת הצורך יינתן טיפול רפואי מתאים במקום. בבדיקה מחייבת הזרקת חומר ניגוד, חובה לידע את המכון כבר במועד קביעת התור אם יש רגישות. במקרה כזה תקבלו טיפול תרופתי מונע. בבדיקת MRI אין שימוש בקרינה מייננת, לכן היא נחשבת בטוחה גם לנשים בהיריון וגם לבדיקת העוברים עצמם. הבדיקה מבוצעת על ידי רנטגנאים בעלי הכשרה והתמחות, ובמכון נוכח רופא לאורך כל הבדיקה על מנת לתת מענה במידת הצורך. מכשירי ה-MRI שלנו רחבים ובעלי עיצוב חדשני, המסייע להפחתת חרדה אצל מטופלים החוששים ממקומות סגורים. מספר דברים חשובים שצריך לדעת לפני הבדיקה. במקרה של הימצאות התקנים התחתיים בגוף, לדוגמה, קוצב לב, אלקטרודות, משאבות אינסולין, שתלים באוזניים, רסיסי מתכת וכדומה, יש לידע את המכון כבר ברגע קביעת התור. במקרים של MRI ראש ועמוד שדרת צווארי, יש לעדכן אם מרכיבים פלטה או גשר בשיניים. במקרה של רסיסים בגוף, מומלץ להביא צילומי רנטגן של אזור הרסיס, כדי לוודא שהבדיקה לא תהווה סכנה למטופל. בהגיעכם למחלקה, תתבקשו לענות על שאלון מתכות, וזאת על מנת לבצע את הבדיקה בצורה הבטוחה ביותר בעבורכם, וכדי להבטיח הדמיה באיכות טובה. אם המלווה שלכם מתוכנן לשהות בחדר במהלך הבדיקה, יהיה גם עליו למלא שאלון מתכות. במכון יש מלתחות שבהן ניתן להחליף בגדים, ותאי אחסון נעולים שם ניתן להניח את הציוד האישי שלכם עד לסיום הבדיקה. עם זאת, עדיין מומלץ לא להגיע עם ציוד יקר ערך לבדיקה. אם אין באפשרותכם להגיע לבדיקה מכל סיבה שהיא, אנא הודיעו למכון על מנת שמטופל אחר יוכל להגיע ולהיבדק. אנו מודים לכם על ההקשבה ועל שיתוף הפעולה, ומאחלים לכם הליך קל ומהיר ובריאות שלמה.